40 שנה שביום העצמאות אין מצעד של צהל ברחובות. במקום זה, הצועדים הם אומני ישראל, מעיר לעיר, מבמה לבמה, יום העצמאות הוא מכרה הזהב שלהם. אז לא אמרנו כשתגדל, בהתחלה תזחל, ואז תרוץ אחר כך תרחף. כמה ימים לפני ערב החג, קרן פלס חזרה קצת אחורה בזמן. במקום במה גדולה עם זיקוקי דינור מאחורה, היא הגיעה הנה. מצד אחד לבנון, מצד שני מועדון החיילים במוצב אביבים. אנשים עשירים, לתרום לאגודה למען החייל, מה זה? ככה? תראו. מראה שבורה, זה מזל נח, ברחשים. כשאתה עושה ספורט וכשאתה נושם, אז אתה אוכל ברחש. יום של הופעות אקוסטיות במוצבי הצפון, כולן בהתנדבות, זה היה הרעיון של קרן פלס. והוא לא צץ סתם. אתם יודעים למה אני פה? אני קיבלתי מכתב מאיזה חייל שפעל בודד, שהוא בא מצרפת, מיוחד בשביל לשרת בצהל. חשבתי שאם הוא בא מצרפת ועזב את המשפחה שלו, אז בשביל לפה הנה, אז אני יכולה רגע לקפוץ מתל אביב. חשבתי שאולי אני אראה אותו, אבל הוא לא פה. בקרן פלס אין כמעט ציניות. היא ממש מתרגשת להופיע בפני החיילים, גם כשהחברים שלה מתל אביב הרימו גבה כששמעו על הרעיון. אני קלאסיקה ארץ ישראלית נדושה. אני ממש נדושה בכמה שאני ישראלית. אני חשבתי שהצבא הזה יהיה כל החיים. ממש סבלתי. אין מה לעשות, סובלים לפעמים. אבל בסוף זה עובר. ברור שזה עובר. עוד 108 יום. בשעה 4 היא מגיעה למוצב השני. מטייל הלוך ושוב. מה אתה עושה? כן. כמה אתה יוצא הביתה? שם ירחם, אה? גם כאן חשוב לה לשיר את השיר הזה. שיר חדש כתבתי על מדינה שלנו שאתם באתם להגן עליה וגלה אתם תקועים פה. אז לא אמרנו כשתגדל, בהתחלה תזחל, ואז תרוץ אחר כך תצטרף לאנשים הירוקים עם החוקים והסמלים שמחפיטים על הכתף. איך מחווים אש בזמן שמישהו אחר שורף, רק אהבה היא נשאר, כל היתר חולף. זה הקליפ של השיר החדש, תמונות שצילם זיו קורן לאורך השנים. קליפ ישראלי, שיר שמדבר על המדינה. רחוק מאוד משירי היחסים שאפיינו את פלס עד היום. עניין אותי בנים כל החיים, ואני חושבת שיפסיקו לעניין אותי בנים. עכשיו יש לי תומר, גם הוא בן, ויש צרות. עם כל הבנים, גם עם בעלך. אז בנים זה מעניין, אבל באיזשהו שלב... אתה אומר, טוב, מה הלאה? אני כבר לא 20 ואני 30, ו... אז בוא נראה מה אני, ו... בוא נכתוב רגע משהו מפה. אלה החיים, אלה החיים. יפה, בואי פוגשת את לאונרד כהן, פוגשת בינת, פוגשת את מרגיל. יפה ירקוני היא אולי הסמל הבולט ביותר לזמרת שמגיעה להופיע בפני חיילים. אבל בני דורה של פלס בדרך כלל מזכירים בהקשר הזה דווקא את הסרט הלהקה. קרן לעומת זאת נמנעת מכל אזכור של הצירוף הזה, להקה צבאית. לא התקבלתי להקה צבאית. אפילו שהתקבלתי ללהקה האמיתית של הלהקה, של הבימה, של הצגה, של הלהקה המיתולוגית, אני עדיין לא התקבלתי ללהקה. תראי את הטראומה. צהל לא הזמינו אותי לשיר. אני הזמנתי. אני התפלשתי. כנראה שהמסע הזה הוא גם סוג של תיקון אישי. מי שלא רצה את קרן פלס בלהקה הצבאית, יקבל אותה כזמרת של החיילים.
יפה ירקוני, מודל 2010.